חזרנו, והילד כאמור נשארה איתנו בגלל הציוץ שהיא העלתה אתמול. עכשיו מחבלים ניסו לרצוח אותי, חזרתי מירושלים לאריאל, מטרים ספורים אחרי הכפר סינג'ל באמצע, שאני שומעת פודקאסט, פתאום בום, מרגישה מטר אבנים, בנס שאני לא מצליחה לתאר, הם פספסו את השמשה ופגעו רק בפגוש, אני עדיין רועדת מהחוויה, למרות שזה לא הפעם הראשונה, אי אפשר להתרגל לרצחנות. כן, האמת שחזרתי אתמול בלילה, אזור 1:30 בלילה, אני שומעת פודקאסט באמת בשיא הרוגע, כבר בטוחה שבשעות האלה באמת גם... הטרור ישן. כן, כן, כאילו באמת הייתי, יצאתי מירושלים אחרי ההפגנה שהייתה אתמול בלילה בגשר המיתרים, ועוד האמת שאימא שלי עוד אומרת לי, אולי תיסעי דרך כביש 6, היו כמה טרמפיסטים לעוד ציון, אמרתי יאללה, אם יש טרמפיסטים לעוד ציון, אנחנו נוסעים דרך כביש 60, ובשיא הרוגע אני שומעת פודקאסט של בן שפירא, ופתאום בום כזה, שבאמת, למרות שכבר קרה לי לפני כמה שנים, זה לא מכנות לך אף פעם, האלם, הטראומה, הרמתי ישר טלפון למשטרה, ואחר כך גם לבעלי. אני אומרת לך שעד עכשיו אני רועדת רק מהבום הזה שקיבלתי. מה עושים בכזה מצב? את שומעת את הבום, את בסוג של אלם בטח. זה אלם מצד אחד, אבל לא נתתי לאלם לתפוס אותי, כי אמרתי קודם כל להמשיך בטיסה, כי אני אף פעם לא יודעת מה הם ימשיכו לעשות, מה יתפוס הלאה, ובסוף זה החיים שלנו, ואנחנו יודעים מה האבנים יכולים לעשות. והמשכתי בטיסה, ותוך כדי להתקשר למשטרה לעדכן, כדי שחס וחלילה אם יבוא רכב הבא, שבדיוק להזהיר שהכוחות כבר יגיעו, והמשכתי לנסיעה לאריאל, ורק באריאל בעצם יצאתי מהרכב, וכמו שאני כתבתי, גם אם פיזית אתה לא נפגע, האלם והטראומה, אבל אני אומרת, לפני בערך 10 שנים באותו מקום, קיבלתי כבר אחר כך גם עוד אבנים במקומות אחרים, אבל באותו מקום קיבלתי, לפני בערך 10 שנים אבן, ובעלי נפצע ופונה באמבולנס. ומה שמטריף אותי, זה שזה ציר כל כך מרכזי, ציר שמביא ממש מירושלים לכיוון הבקעה, שכביש 60, אנחנו יודעים כמה הוא ציר מהותי, ולא יכול להיות שבמקום הזה אנשים חושבים פעמיים איך הם נוסעים הביתה שלי. אבל מה יכול לדעת איך לתת מענה לבעיה הזאת? מה צריך שם? לדעתי חייבת להיות פה הרתעה ברמה כזו שמחבל יחשוב 10 פעמים לפני שהוא מרים את האבן, אם הוא ידע שנכנסים אחר כך לכפר שלו, שעושים שם, ועושים שם מעצרים, וגורים להם לחשוש. לא יכול להיות שהם ערב אחרי ערב, אנשים מקבלים אבנים, נפצעים, בקבוקי תבערה, ואנחנו יודעים גם שהיו גם יריות בצירים האלה. כן. וזה עובר בסדר, והצבא אומר לעצמו, טוב, לא נורא, זה יהודים. בתל אביב, אף אחד לא היה שותק על זה אם זה היה קורה. איילת שליסל, יועץ התקשורת, תודה רבה שתפת אותנו בחוויה הקשה הזו שלך. תודה.